שלום, אני עמרי קרן לפידות, מאחים יוגן בתל אביב, עם סיכום חדשות השבוע בעולם הצילום, בעברית. השבוע יש לנו עדשה חדשה ומעניינת מקנון, מבצע חדש ומעניין מסוני, ומבצעים שממשיכים איתנו מהשבועות הקודמים. ועוד דבר מעניין בעיקר לצלמות וצלמי הסטילס בין קהל צופנו, הזמנה, קול קורא להשתתפות בפסטיבל הצילום הבינלאומי של ישראל. בואו נתחיל. אז נתחיל מהחומר. סוני יוצאת עם מבצע קשבק מאוד גדול. אפשר למצוא את המבצע אצלנו באתר, פשוט הקלידו מבצע בשורת החיפוש, ככה פשוט, ותראו את כל המוצרים של סוני שבמבצע, ועל הדרך גם עוד כמה מוצרים שנמצאים שם. בין השאר אפשר למצוא את ה-A7-3, אחת המצלמות הפופולריות של סוני, גם כגוף בלבד וגם כקיט, מגוון עדשות, גם ה-A7R3 למי שמכוונת או מכוון קצת יותר גבוה, ועוד. בנוסף למבצע הזה, ממשיך המבצע של קדט KV על הפנסוניק GF10, מחיר מאוד מאוד משתלם למצלמה קטנה ואיכותית, וגם התחרות בה אפשר לזכות בשתי מצלמות כאלה, פרטים אפשר למצוא כמובן בקישורים למטה וגם בחדשות משבועות קודמים. והמבצע של קרטוני, 3 חצובות, ואת חלקן אפשר להגיע ולראות בתצוגה בחנות. ובעניין הרוח, פסטיבל הצילום הבינלאומי של ישראל, פסטיבל ענק שנערך לקראת סוף השנה ומביא אליו אומניות ואומנים בינלאומיים, הרמה הגבוהה ביותר, מגוון תערוכות, מרתון לצילום ועוד המון פעילויות, הוציא עכשיו את הקול הקורא. נושא הפסטיבל השנה הוא פנטזיה, ואפשר למצוא את כל הפרטים כאן בקישור, וכמובן גם את ההרשמה. שלחו את התמונות הטובות ביותר שלכם, ואנחנו נחזיק אצבעות שתיכללו גם אתם בפסטיבל. כל הכללים כתובים שם, אבל רק נאמר, 25 העבודות הטובות ביותר יוצגו בפסטיבל מודפסות ויפות, ועוד כ-50 עבודות יוצגו בערבי הקרנה מיוחדים. חשיפה אדירה, שווה מאוד לשלוח ולהשתתף. ולחדשות מהעולם. התפרסם מדד ה-BCN העדכני, זה ארגון שסוקר את השוק היפני בלבד, בנוגע למחירת מצלמות וכל מיני פילוחים מעניינים. עכשיו, אחד הפילוחים המעניינים ביותר, שאנחנו מדברים עליו כבר לא מעט זמן, בערך מסוף 2018, הוא שוק ה-full frame mirrorless. מדובר בשוק שעבר תהפוכה משמעותית, כאשר קנון, ניקון, פנסוניק נכנסו אליו, לשוק שבמשך 5 שנים נשלט באופן כמעט בלעדי, או אולי בלעדי לגמרי, על ידי סוני. מה שקרה בחודשים הראשונים של הכניסה זה ירידה מאוד מאוד תלולה במחירות של סוני, והציפיות דיברו על המשך הירידה הזאת ועלייה של ה-Z6 המצוינת של ניקון, ה-Z7 המקצועית יותר, הקנון EOS-R, וגם הקנון EOS-RP, מצלמת הפול פריים הזולה ביותר שהוכרזה אי פעם, הייתה אמורה למכור בכמויות גדולות. מה שקרה בפועל זה שה-A7-3, שהיא המצלמה הנמכרת ביותר בסגמנט הזה בפער, התחילה לעלות מחדש, כאשר ה-EOS-RP נניח יורדת, המחיר הזול הוא כנראה לא כל מה שלקוחות הפול פריים היפנים חיפשו, המצלמות האחרות של ניקון וקנון נשארות פחות או יותר על מחירות קבועות, וסוני ממשיכה לעלות ולמכור המון מה-A7-3, באמת אחת המצלמות המוצלחות של החברה. כן צריך לזכור שהנתונים האלה הם נתונים מאוד חלקיים במה שקשור למשך זמן, מדובר רק על נתונים של עד אפריל השנה, ומאוד מאוד חלקיים במדד של השוק. אמנם אנחנו מדברים לא מעט על עולם הפול פריים מירורלס, משום ששם מתרחשים דברים שרלוונטי לדבר עליהם, שם החידושים הגדולים, אבל אם מסתכלים על השוק בכללי, מדובר בחתך מאוד מאוד קטן. עדיין קנון שולטת בחלק ענק משוק הצילום, מוכרת יותר מרוב החברות האחרות ביחד. עדיין ניקון יושבת בבטחה יחסית. במקום השני, עדיין רוב העולם קונה מצלמות ריפלקס ולא מצלמות מירורלס. אנחנו מניחים שזה ישתנה בשנים הקרובות, אבל צריך לקחת את הדברים בפרופורציה. בכל אופן, יפה מאוד ההישג של סוני. ובהקשר הזה אפשר גם לדבר על העדשה החדשה שהוכרזה מבית קנון, עדשת 85 F1.2 USM RF.
מה זה אומר רק מבחינת המספרים? אז מדובר בעדשת 85 עם מפתח צמצם של F1.2, עדשת ה-85 המהירה בעולם, לפחות במה שקשור לעדשות מודרניות, ולמעשה אחת מארבע עדשות בלבד שמאפשרות מפתח צמצם כזה על מצלמות פול פריים. ביחס לעדשה הרפלקסית, עדשה שזכתה למעמד מיתולוגי, העדשה הזאת משפרת כמה נושאים בצורה די משמעותית. קודם כל, מקבלת מנוע פוקוס, רינג טייפ USM, מנוע חזק מאוד שיכול להזיז את האלמנטים הכבדים שבתוכה. הדבר השני, מקבלת עיצוב אופטי חדש לחלוטין. אפשר לראות בתמונות של העדשה שהאלמנט האחורי יושב ממש בקצה העדשה, מה שאומר שהוא יהיה כמעט צמוד לחיישן במצלמות מירורלס. ובנוסף, כמעט כל טכנולוגיה שקנון השתמשה בה בשנים האחרונות, ה-BR, UD ואלמנט אספרי ענק בקדמת העדשה, משומשת בעדשה הזאת, מה שהולך להפוך אותה לעדשה טובה מאוד. אולי הקלף הכי חשוב בשרבול של ה-85.1.2 הוא העובדה שהיא תעבוד על מצלמות מירורלס ולא על מצלמות ריפלקס. בצמצמים כאלה פתוחים למצלמות מירורלס יש יתרון משמעותי במה שקשור לפוקוס המדויק, יתרון שהדגמנו בסרטון הסקירה המשולשת ששחררנו כאן, ויתרון שלמעשה משותף לכל עולם המירורלס, ניכר גם במצלמות של פנסוניק, גם במצלמות של סוני, גם של ניקון. כאשר מדובר בעדשה עם צמצם כזה, זה הופך להיות יתרון משמעותי. יחד עם המנוע המהיר, אפשר לנחש שזו עדשה שתתאים למגוון גדול בהרבה של אופני פעילות וסוגי צילום. העדשה כמובן לא הולכת להיות זולה, כרגע מתומחרת בחול סביב $2,700, מה שהופך אותה לעדשה השלישית מתוך 5 עדשות RF שיקרה יותר מהמצלמה הכי יקרה בליין. קנון הלכו פה על מהלך הפוך מכל שאר החברות, עם אופטיקה מאוד קיצונית, מאוד מעניינת ברמה הגבוהה ביותר של הטכנולוגיה, של איכות הבנייה, של האיכות האופטית וגם של המחיר, ולעומתה גופים שמרניים מאוד, אין אף גוף שמוגדר כמקצועי, ה-EOS-RP היא ממש מצלמה שמשתמשת בעיקר בטכנולוגיה קיימת, ה-EOS-R אמנם מפתיעה לטובה בכל מיני אספקטים, אבל עדיין לא המצלמה שכל צלמת או צלם מקצועי היו לוקחים איתם לשטח. כרטיס אחד זו בעיה אחת, 4K עם קרופ משמעותי זו בעיה שנייה, בכל אופן מדובר במצלמה מאוד מאוד שמרנית. בהקשר הזה מאוד מעניין לראות לאן המהלך של קנון ייקח אותם, גם לאור הטבלה שראינו מה-BCN על המחירות של ה-USRP נניח, אנטיטזה לעדשות האלה. נחיה ונראה, קנון הכריזה על פיתוח של עוד 5 עדשות, ביניהן אחות תאומה ל-85.1.2, 70-200 F2.8 שתהיה כנראה הקטנה בעולם, 15-35 ועוד 24-70 שישלימו את השילוש של עדשות הזום 2.8 ועוד. עתיד מעניין מצפה לנו, ונראה מתי הם יכריזו על מצלמה שתתאים לרמה של כל העדשות האלה. ואם כבר מדברים על פול פריים מירורלס, תוצאות הבדיקה שערך אתר DxO, אחד האתרים המובילים לבדיקה מדעית של מצלמות, לפנסוניק S1R הגיעו, והן מרשימות מאוד. המצלמה זוכה לציון 100. לא מדובר על ציון 100 מתוך 100, בכל זאת, חוץ ממנה רק מצלמת פול פריים אחת זכתה בציון הזה, הסוני A7R3. מה שאומר שהחיישן בפנסוניק S1R הוא חיישן ברמה מאוד גבוהה. יש מעט הבדלים בינו לבין הסוני, בטווח דינמי, בעומק הצבע, אבל מדובר בהבדלים קטנים מאוד. שתי המצלמות מעל 14 סטופים של טווח דינמי ברגישויות הנמוכות, שתיהן בעלות עומק צבע גבוה מאוד. וכאן יש לציין את ה-S1R שהיא כרגע מובילת עולם הפול פריים בהקשר הזה, וגם עוקפת את שתי מצלמות הפורמט הבינוני ש-DxO מכנו, את ה-Hasselblad X1D ואת הפנטקס 645Z, שתיהן אמנם קיבלו ציון גבוה ממנה, אבל בתחום הצבע היא עוברת אותם, וגם בשאר התחומים היא מתקרבת מאוד. עוד דבר מעניין בהקשר הזה, זה שהאתר בודק אך ורק את הפריים הבודד, זאת אומרת את ה-High-Res Mode, המוד שמאפשר למצלמה לצלם פריים בגודל של 187 מגה פיקסל במידע צבע מלא דרך הזזת החיישן, לא בדקו שם. להערכתי מדובר בקובץ הדיגיטלי הטוב ביותר שיכול לצאת ממצלמת פול פריים, וקובץ שעובר די בקלות גם מצלמות פורמט בינוני קטן, מה שנקרא מחיישני 33 על 44 מילימטר, ונתקל במשוכה רק מול מצלמות כמו פייז 1, בעלות חיישן פורמט בינוני גדול, שגדול פי 2.5 מחיישן פול פריים. יהיה מעניין לראות גם את הבדיקה של הקבצים האלה, אבל מהבדיקות שאנחנו ערכנו, ממה שאפשר לראות באינטרנט,
מדובר במשהו שיכול לשנות את כללי המשחק בכל תחום של צילום סטטי. אם אתן צלמות או צלמי ארכיטקטורה, רפרודוקציה ואפילו נוף, המצלמה הזאת יכולה באמת לשנות את כללי המשחק מבחינתכם. זהו, אני עמרי קרן לפידות, מאחים יוגן בתל אביב, עם סיכום חדשות השבוע בעולם הצילום בעברית. מזכיר לכם ולכן לבדוק את הכישורים כאן למטה, להירשם לפסטיבל הצילום של ישראל, לשלוח עבודות ולהציג אותם בפני קהל אדיר, לראות את המבצעים שיש לנו. וזהו, מקווה שהיה יום עצמאות שמח. בשבוע הבא ניפגש ביום חמישי, כרגיל. להתראות.